טוב, נאמר מילה אחת מפרשת השבוע. פרשת השבוע בסופה, חלק האחרון שלה, מדברת התורה הקדושה על כל המאכלות אסורות. דיברנו עכשיו על הכשר כלים, שם התורה מדברת על כל החיות הטמאות והטהורות, ובעיקר התורה מדברת על החיות הטמאות. בבהמות והחיות הטהורות, התורה לא מביאה לנו שמות ודוגמאות, אבל בבהמות והחיות הטמאות כן, החזיר והגמל, אבל לא הביאה את הכל. יש לך עוד אריה ונמר וחתול, התורה לא אמרה את כל אלה. למה הביאה את זה דווקא? מאחר שהבעלי חיים האלה יש להם סימן אחד. החזיר הוא מפריס פרסה. שלא יעבוד עליך החזיר, יגיד, תחשוב אותו בהמה טהורה, לא, תיזהר, הוא לא מעלה גירה. הגמל, שלא יעבוד עליך, הוא מעלה גירה, אז שלא תחשוב שהוא כשר, צריך גם מעלה גירה, גם מפריס פרסה. לעומת זאת, בבעלי חיים הטמאים, בעופות, התורה שם מנתה את העופות הטמאים דווקא. למה התורה מנתה את העופות הטמאים? כיוון שכל מה שלא מוזכר ברשימה של העופות הטמאים, כל אלה עופות טהורים. נגיד למשל, יש לך טוקי. כתוב בתורה מה הדין של הטוקי? לא כתוב מה הדין. יש לך ציפור דרור. כתוב בתורה מה הדין של ציפור דרור? יש לך פלמינגו. פלמינגו זה נקרא? פלמינגו. כן. כל מיני עופות כאלה. עכשיו, אולי זה החסידה, אני לא יודע, זה עוף טמא. אבל יש כל מיני עופות שהם לא מוזכרים בתורה. אומרת הגמרא, רוב ככל העופות שבעולם הם עופות טהורים. חוץ מעופות שמוזכרים, הענפה והחסידה והשחף והתחמס והינצ'וף, כל אלה שמוזכרים, חוץ מאלה יש עופות מיליונים של בעלי חיים, עופות טהורים שלא מוזכרים. תראו, השתבח שמו הקדוש ברוך הוא מי שמתבונן, איך הקדוש ברוך הוא ברא בחוכמה את הבריאה. הסימנים של העופות הטהורים לא מוזכרים. לא, יש לך סימנים? אין סימנים. בעופות, בבעלי חיים, בבהמות כן, בדגים כן. אבל בעופות לא מוזכר, אין, בגלל שלא מוזכר הסימנים, אז לכן התורה צריכה להגיד איזה עופות טמאים ואיזה עופות טהורים. אבל באו החכמים וגילו לנו, יש כמה סימנים, העוף הטמא הוא עוף דורס. אז עוף דורס יש לו מקור כזה גם כשדורס, ולא רק זה, יש לו, בעוף הטהור יש לו אצבע יתרה, ויש לו זפק, וקורקבנו נקלף. מה פירוש? זפק, מה זה זפק? זפק זה כיס כזה בוושת, באמצע הוושת, הוושת זה הצינור של האוכל, באמצע הוושת יש לו כיס. למה יש לו כיס שם? בשביל זה תחנת מעבר כזאת. לפעמים, העוף אוכל, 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 הוא כל הזמן רוצה לאכול. ואז הוא באמצע, כבר אין לו מקום, הכל המעיים שלו מלאים, אז הוא ממשיך לנקר, ממשיך להכניס, יש לו תחנת מעבר בזפק, עד שמתעכל, יוצא החוצה, ואז הוא ממשיך להכניס עוד. העוף הטמא, אין לו זפק. למה ככה כשבחו עשה? אותו דבר, הקורקבן. הקורקבן של העוף הטהור, הוא נקלף, יש לו עור פנימי, שאתה יכול לקלף אותו. והעוף הטמא, אין לו את העור הזה שאתה יכול לקלף. למה ככה כשבחו עשה? מעניין, פתאום, תראה, זה, וזה דבר עקבי. כל הבא, יש מיליונים, מיליונים של זנים, של עופות. ותראה, למה אותו דבר? העוף הטהור, קורקבנו נקלף, יש לו זפק. העוף הטמא, לא. למה ככה טועה? אלא, בגלל שהעוף הטהור אתה צריך לאכול אותו, אז צריך לפתם אותו שיגדל. איך יגדל אם אין לו מקום עוד להכניס? אז בשביל שתוכל לפתם אותו מהר מהר, אז לכן התורה עשתה שזפק, שיוכל כל הזמן לאכול. העוף הטמא אוכל, זהו, אין לו מקום, מפסיק לאכול, יישאר כחוש, לא יישאר לך מה לאכול בו. וגם, הקדוש ברוך הוא יודע שאתה תאכל את העוף, את כולו תאכל, ראשו על קרעיו ועל קרבו. תרצה לאכול את הקורקבן שלו, זה מגעיל לקורקבן. למה? כל הזמן יש שם את הלכלוך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה לך עור פנימי שתוכל לקלף אותו, ואז הקורקבן יוצא נקי, יפה שתוכל לאכול אותו. אבל העוף הטמא, למה עשה לך את הפטנט הזה? בשביל מה? הרי גם ככה הוא לא רואה לאכילה. תראה, זה מראה לך כמה התורה שלנו, תורת אמת. איך הקדוש ברוך הוא ברא את הכל בחוכמה. אותו דבר רואים גם כן רבותיי, בבהמה הטמאה והבהמה הטהורה. יש לנו בסך הכל 10 חיות ובהמות טהורות. מה הבהמות הטהורות?
שלוש, יש לנו כבש ועז ועגל. זה בהמות הטהורות שיש לנו. ויש לנו שבע חיות טהורות. אייל, צבי והחמור, הכובד, אישון, טוב הזמר. מה המכנה המשותף בכל הבהמות והחיות הטהורות? שאפשר לעשות מהחלב שלהם, אפשר לעשות גבינה. אבל לעומת זאת, כל הבעלי חיים הטמאים, חוץ מקודחים, אם זה חלב של כלבה, של אתון, של נמר, של לביאה, של... אי אפשר לעשות חלב, אי אפשר לעשות גבינה, הוא לא נקפה. למה ככה? פשוט למה? כי כל הבעלי חיים הטמאים, למה נועד החלב שלהם? בשביל להעניק את הגורים שלהם, שזה הקש בכוח עשה, לא בשביל שתאכול את החלב הזה. אבל הבעלי חיים הטהורים, למה נועד החלב שלהם? בשבילך, אבל כמה חלב אתה יכול לשתות? אתה רוצה לעשות גבינה? הנה, אתה יכול לעשות מזה גבינה. כל הקדוש ברוך הוא עושה בחוכמה. היום יש כל מיני אנשים יפי נפש, מתייפייפים. תנו לחיות לחיות ולבני אדם למות. זה הראש שלהם, יש להם ראש עקום יש להם. הוא אומר לך, מה? למה אתה אוכל את הגבינה שלה? אתה אוכל את החלב של הפרה? זה נועד לעגלים. נועד לעגלים? אז למה אפשר לעשות מזה גבינה? תקשה עליו. למה מהכלבה אי אפשר לעשות ממנה גבינה, מהחלב שלה? למה הפרק שבחו עשה שאפשר לעשות גבינה? העגל צריך לאכול גבינה? העגל צריך לשתות חלב? שבחו עשה את זה בשבילנו. הגמרא שואלת, מאיפה אנחנו יודעים שמותר חלב? אולי זה כמו עבר מן החי. הרי החלב, אתה מוציא את זה מהבהמה, בעודה חיה. אז כמו שאסור לאכול את הבשר שלה כשהיא חיה. אתה אוכל את החלב שלה, אומרת הגמרא, כתוב בתורה, ארץ, זבת, חלב ודבש. וכי התורה משבחת את ארץ ישראל בדבר שאסור לאכול אותו, זה חלב, חלב ודבש. ואיפה אנחנו יודעים שביצים מותר לנו לאכול? למה לא נגיד שזה כמו עבר מן החי? הרי הביצה יוצאת מהתרנגולת, כשהיא חיה, מאיפה לומדים? גם זה יש לנו פסוק. התורה אומרת, כי יקרא לפניך כאן ציפור בדרך, והאם רובצת על האפרוחים, על הביצים, שלח תשלח את האם, את הבנים תיקח לך, הביצים, תורה מדברת על ביצים, תיקח אותם בשביל מה יעשה בהם, אסור לי לאכול אותם. זה כשבחו עשה בחוכמה, שהביצים הן ראויות לאכילה. כל דבר שהכשבחו עשה, עשה את זה לצורך האדם. והאדם שמסכן שאין לו אמונה בקדוש ברוך הוא, אז הוא מתחיל לרחם על בעלי חיים, משווה אותם לבני האדם. טוב, הוא משווה את עצמו לבעלי חיים, אבל לא צריך להשוות את בעלי חיים אלינו, הוא רוצה להידמות לבעלי חיים, זה בעין שלו. אנחנו צריכים לדעת, כל מה שהקדוש ברוך הוא עשה בבריאה, עשה את זה בשביל האדם, תוכל לעשות סעודת שבת בבשר, תוכל לעשות סעודת יום טוב בבשר, בביצים, וכל מה שהתורה, בכל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. וזה מעיד לך גם כן כמה התורה שלנו, תורת אמת. זאת אומרת, הגמרא, בוא תראה, שיש לנו גם כן, התורה נתנה שני סימנים בדגים. מה הסימנים בדגים? יש להם סנפיר וקסקסת. את הגמרא תראה, משה רבנו, הוא מלמד אותך, שאין לך דג בעולם שיש לו קסקסת ואין לו סנפיר. זה התורה נכתבה לפני 3,300 שנה. ניתנה לנו, נכתבה הרבה קודם. תתקעה דורות לפני בריאת העולם. אבל ניתנה לעם ישראל לפני 3,000 שנה. ועד היום לא נמצא דג אחד בכל העולמות כולם, בכל הימים כולם, בכל הנערות, בכל האגמים, שיש לו קסקסת ואין לו סנפיר. הפוך יש, יש לך כל מיני ספמנונים, כל מיני זה, שיש לו סנפירים ואין לו קסקסת בלי סנפיר, זה אין לך. למה עשה את זה הקדוש ברוך הוא? בשביל להגיד לך שהתורה שלנו תורת אמת. ואיך בן אדם בשר ודם, חס ושלום, כמו אנשים טועים להגיד, שזה ישב בשר ודם וכתב מליבו, מאיפה הוא יכול לדעת? יבוא החוקר הכי גדול בעולם, יכול להספיק במשך כל ימי חייו, להסתובב בכל הימים שבעולם, לאתר את כל הדגים שבעולם, לעשות מחקר כזה, איך יכול? רק הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, וברא את הבעלי חיים, הוא זה שיכול להגיד לך, הנה זה כשר וזה טרף, החזיר, הגמל, הארנבת, השפן, רק אלה הבעלי חיים שיש להם סימן אחד. מאז ועד היום לא מצאו בכל הג'ונגלים, בכל היקום, עוד בעלי חיים שיש להם רק סימן אחד. למה? זה מראה לך שהתורה שלנו תורת אמת לאמיתה. ואדם שפעמים, יש כאלה אנשים שהם לא מבינים את זה, הם לא, מחוסר ידיעה, אף פעם לא התבוננו במה שכתוב בתורה. אז אתה מסביר להם, בואו תראו כמה תורה שלנו, תורת אמת, תורת חיים. ברוך ה' לעולם. אמן ואמן, אשר אומר, עשה כשבחוז הכל ישראל. פיכך, ובא להם תורמצות שנים, אמרנו לך בעצם, עצת כל יגדיל תורה וידיר.